שלום לכם צופים יקרים. במסגרת סגולה לישראל, אתן לכם היום סגולה נפלאה להטבת הפרנסה בעזרת השם. כידוע, מזונותיו של אדם קצובים לו מראשית השנה ועד אחרית שנה. ביום ראש השנה, ביום ערת עולם, ביום יעמיד במשפט, קובעים לאדם את כל השנה שלו מראש. גם המזונות שלו נקצבים, אבל הברכה של הפרנסה במשך השנה תלויה בו. כוונה, יש אדם שמרוויח 5,000 שקלים, והוא כל הזמן נמצא במינוסים, באובר מה שנקרא, ויש אדם שמרוויח 5,000 שקלים, ועדיין יש לו אפילו זמן לחסוך, היות שיש לו ברכה בפרנסה. איך זוכים לברכה הזו? אומר לנו ספר ביקת הפרנסה, אם אדם יזכה לפני שהוא נוטל את ידיו, נטילת ידיים זה זמן של השפעה של פרנסה, כשם שאמר רב חסדא בגמרא, אנא משא ידי מלוך אופני, ויתנו לי מלוך אופני טיבותא מן שמיא. הכוונה, אני נוטל את ידיי בשפע, ויתנו לי שפע של פרנסה מהשמיים. כשאדם נוטל את הידיים עם הכלי הזה, עם השני הידיות, נקרא נטלה, הוא אוחז ביד ימין, אצלכם זה הפוך, אוחז ביד ימין, ממלא את הנטלה, לוקח אותו ביד שמאל, ושופך 3 פעמים בזה אחר זה, ליד, על יד ימין, הוא שוטף את היד, אחר כך מעביר ליד ימין את הנטלה, ושופך 3 פעמים על יד שמאל, בזה אחר זה, הוא משפשף 3 פעמים את הידיים, ואז מברך על נטילת ידיים, כשהוא אוכל מעל קבצה פץ. רק כשהוא אוכל לחם, אז הוא זוכה את לברכה הנפלאה הזו. הנטילת ידיים, לפני זה אומר ספר ביקת הפרנסה, לפני שאתה נוטל את ידיך, תאמר מזמור שמברך לך את הפרנסה. איזה מזמור? כף ג' בתהילים. אנחנו מכירים את המזמור הזה. מזמור לדוד, השם רואי לא אחסר. בנאות דשא ירביצני. מה שנאמר במזמור, גם כי אם אלך בגי צלמוות, לא יירא רע. כך אומר דוד המלך, אני לא מפחד אפילו אם אלך בגי צלמוות. למה? כי אתה עמדי, ריבונו של עולם, כי אתה ביחד איתי, אני לא יירא רע, אני לא מפחד, אני לא חושש. המזמור הנפלא הזה אומר לנו ספר ביקת הפרנסה, אם נאמר אותו לפני נטילת הידיים, זה יברך לנו את הפרנסה. יהי רצון שהצופים בבית יזכו לפרנסה בכבוד וברווח.